קדימה. אחורה, אחורה. מדינת ישראל, מדינת שוויון לאזרחים. איפה השוויון? את העוול הזה צריך לסיים. הנגב הוא מקום שיש בו גם אוכלוסייה ערבית בדואית, והוא שייך לאוכלוסייה הערבית הזאת לא פחות ממה שהוא שייך לאנשים האחרים שחיים. לא נתנים לנו מים, לא נתנים לנו חשמל, לא נתנים לנו שירות רפואי, לא נתנים לנו בית ספר, לא נתנים לנו שום דבר. תסתכלו במרחק של כמה מאות מטרים מפה, תראו שקרן קיימת נטעה עצים על אדמות שלנו שגירשו אותנו מהן אחרי שהיינו נתקבלנו כאזרחים של מדינת ישראל. באנו להגיד שאנחנו לא נאמנים לנתניהו, לא נאמנים לקרן הקיימת לישראל, לא נאמנים למנהל מקרקעי ישראל, לא נאמנים לבולדוזרים שלהם, ולא נאמנים לתוכניות הפיתוח שלהם, שהן תוכניות הרס. בחודש הקרוב יכולים להגיע ולהרוס את הכפר שוב. בלי צו של בית משפט, יש צו מנהלי ל-30 ימים הקרובים. המשימה הראשונה והכי פשוטה, הכי פשוטה זה להיות כאן ולהשתתף בפעולות מחאה ארציות שהקולקטיבים של הפעילים מתכננים לחודשים הבאים. כי הזעם והכאב והעוול שנעשה כאן צריך לצאת החוצה, צריך להגיע ולהעיר אנשים ממקומות אחרים.